שלום לכולכם. צרות נוראות באות על דורנו, במיוחד בעיות נוראות בשלום בית, צרחות, עניינים, צרחות בתוך הבית, צרחות מחוץ, ביזיונות על האדם, צרות כלכליות. אדם שואל את עצמו, ריבונו של עולם, מה זאת עשה לנו אלוקים? איך הדברים הללו קורים בצורה כל כך קשה ונוראה, כך שאני לא יכול להשתלט על כל מה שקורה בחיי? והתשובה היא שזה הנורמל, כיוון שאנחנו חיים בעולם של טבע, ללא תורה, אז זה מה שקורה בטבע. החזק אוכל את החלש, הרבה כביכול אכזריות אנחנו רואים בטבע, למרות שאין שום בחירה בתוך הטבע, והקדוש ברוך הוא נותן את האדם ליסודות הטבעיים, אילולי שהקדוש ברוך הוא עוזר לו, אילולי שאדם יעשה משהו להתעלות על עצמו מחוץ לזה. ומה אנחנו צריכים לעשות? לדבוק בקדוש ברוך הוא, לדבוק בתורה, לדבוק במצוות שלו. וכאשר אתה עושה את זה, ואתה שומר על עצמך, שומר על העיניים, על הפה, על האוזניים, מכל משמר, אז הקדוש ברוך הוא מעלה אותך מעל הצרות, פתאום בבית מסתדר לך, פתאום בחוץ אנשים מדברים אליך בצורה יפה, פתאום בעבודה מסתדר לך, אין בעיות כלכליות, הכל פתאום מסתדר. מה גורם לזה להסתדר? אתה שהתעלית מעל הנסיבות. ולכן, אם אתה רוצה לזכות למה שאמר הבעל שם טוב, שכל העולם בעצם השתקפות של מה שקורה בתוכי, ומה שאמר רבי נחמן, שכל העולם חוץ ממני זה הקדוש ברוך הוא, ומה שאמר דוד המלך כבר בתהילים, כצילו על יד ימיני, כן ימינו תשמחני, שכל העולם הוא מראה של מה שקורה בתוכי, את תיצור מראה שבה אתה מתעלה על עצמך ולשמור על עצמך ולהחזיק חזק חזק ולהתעלות כל יום ויום, ואז הצרות ייפסקו, וזה מעל הטבע, כי שוב הטבע הוא שיש צרות. אתה רוצה להתעלות מעל הטבע, תעשה דברים מעל טבעך, תשלוט בעצמך מעל טבעך, ואז תלך בדרך הנכונה, בדרך של הבבא סאלי, בדרך של רבי שמעון בר יוחאי, בדרך של אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, ואז הקדוש ברוך הוא ישמור עליך בכל דרכיך, מבית ומחוץ, אמן כן יהי רצון.